שלום חברות יקרות, בשיעור נלמד איך לסרוג שני עמודים כפולים מוצלבים עם עמוד כפול אחד. בתחילת השורה אנו סורגות 5 ימי שרשרת. סורגים עמוד כפול לתוך העין השנייה. סורגים עמוד כפול לעין הבאה. מלפפים פעמיים חוט על המסרגה וסורגים עמוד כפול לעין הראשונה שנותרה פנויה. תופסים חוט ומושכים בעדינות וממשיכים לסרוג עמוד כפול. ממשיכים לסרוג אותו דבר. סורגים עמוד כפול בעקיפה של עין אחת. סורגים שוב עמוד כפול. ולתוך העין שנותרה פנויה, לפני שני העמודים הכפולים, סורגים עמוד כפול אחד. מוכנים לנו שני אלמנטים, כך ממשיכים לסרוג עד סוף השורה. כך נראית שורה של שני עמודים כפולים מוצלבים עם עמוד כפול אחד. להתראות בשיעור הבא.